מאמי, בול עוגת התפוחים שלי. מצאתי. בשר טלה? מאמי, אני רוצה טרי טרי. וואי, טרי פה. כן, זה נראה לי טוב. חבר, יש לך בשר טלה טרי טרי? אבל שיהיה טרי טרי. טלה, טרי טרי! טרי טרי בדרך. יואו, נהייתי רעבה. טרי טרי! מה זה? טרי טרי? לחלק או לארוז? אתם לא באמת מופתעים. למעלה ממיליון ישראלים עשו את החיבור והפסיקו לאכול בעלי חיים. לכל המידע על איך להתחיל, חפשו בגוגל, עושים את החיבור. יפה מאמי, בול עוגת התפוחים שלי. מצאתי. בשר טלה? מאמי, אני רוצה טרי טרי. וואי, טרי פה. כן, זה נראה לי טוב. חבר, יש לך בשר טלה טרי טרי? אבל שיהיה טרי טרי. טלה, טרי טרי! טרי טרי בדרך. יואו, נהייתי רעבה. טרי טרי! מה זה? טרי טרי? לחלק או לארוז? אתם לא באמת מופתעים. למעלה ממיליון ישראלים עשו את החיבור והפסיקו לאכול בעלי חיים. לכל המידע על איך להתחיל, חפשו בגוגל, עושים את החיבור.